אמר חתימה טובה לכל עם ישראל, מי שעדיין לא הניח תפילין, מוזמן לדוכן של חב"ד להניח תפילין, גם לקבל נרות שבת קודש. מי שעדיין לא עשה פיגוע כפרות, מוזמן לבוא לעשות פיגוע כפרות עבור חב"ד. Call on the captain, he's screaming no Thank you.
I
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
אמר חתימה טובה לכל עם ישראל, מי שעדיין לא הניח תפילין, מוזמן לדוכן של חב"ד להניח תפילין, גם לקבל נרות שבת קודש. מי שעדיין לא עשה פיגוע כפרות, מוזמן לבוא לעשות פיגוע כפרות עבור חב"ד.
I
What's up, Buddha? Thank you.
Thank you.
concerts happen. Yeah, I'm looking at that older one. Really old, isn't it? Yeah. Well, the youngest one.